אנחנו מארחים את האירוויזיון. בערך חצי מבאי המשלחות הם בעצם רקדנים. למה? כי צריך למלא את הבמה המפלצתית הזאת בשואו. מלך זה היה... הייתי מושלם, אה? מתחת לכל ביקורת. כמו כל החיים שלי. אני לא כזה טוב בלרקוד. אני רוצה להיות יסודי הפעם. הרי חצי מהאנשים שיבואו אליי בשדיח האדום יעשו לי, אני לא חזמר. I'm just a dancer. זה לא מעניין אותי, אני רוצה לדבר את השפה שלהם. לא רק עם הסופרסטארס, רוצה גם לדבר איתם כאחד האדם. בואו לרקוד איתי. באנו לרקוד. אני, מה הקטע שלי עם ריקוד? כל קשר בין המוח לאיברים האחרים בגוף... בעיה. לא, אני לא יודע לעשות את זה. כל בן אדם בעולם יכול לדעת לרקוד? כל אדם יכול לדעת לזוז. אתה יכול לעשות ככה, ככה, אבל זה לא לרקוד סופו של דבר. נכון, זה פורטנייט. לרקוד זה... מלא דברים ביחד, אתה מבין? אני לא יודע לזה, את הכתף אפילו לפי הקצב. עושה ככה. אני לא טוב בזה. עכשיו נגיד תרים למעלה, למטה. עכשיו תשים ידיים פה, כי אנחנו מגניבים. אתה רואה, אתה כבר נראה מגניב. היי. אני נראה מגניב, אבל כן, כי אני. לא, לא, מלך. כי אני מורה טובה. נכון, נכון. איפה עושים גל? כן, אתה עושה. תקח את האצבע, תקבל את המפרק, קוראים לזה. כן. מרפק, כתף. כתף שלי, מרפק, מפרק. עכשיו מהר. סטפן רצה שאני אזיז גם פלג גוף עליון, גם פלג גוף תחתון. קצת הגזים, נראה לי. היה שיר בבת מצוות, יש לך חסך, שכולם ידעו, קראו לו לטינוס. אוקיי. צעד. צעד. אחורה. צעד. מחילה. לטינוס. שוב. הקשר בין המוח לרגליים. ימין. שמאל אחורה. ימין. מחילה. אין שמאל. ימין. אוהב את זה. שמאל. מחילה. אני הבנתי מה אני צריך לעשות. אני צריך להגיד לעצמי טיפים. ברור. להגיד את זה להגיד את המילים. יש מאפיינים לכל מקום. מה הריקוד הישראלי? הורה. זה פשוט כאילו לנשים ידיים. נורא אשכנזי. ואז כאילו ביחד כזה. בואו נעשה כאילו אני מתאמץ. יש ריקודי סטפ עירים. יש כזה... כאילו רק רגליים. יש ולס. מה זה ולס? זה כזה... זה בזוג. זה נשמע לי הרבה פחות מאמץ. לא, אבל זה בזוג, אתה לא יכול לגעת בבת, אז מה אתה עושה? הנה, קודם בן. אנחנו עושים. כל בנות ישראל מול המסכים, אוהו. למה את סופרת כל הזמן? למה סופרת כל הזמן? זה לסדר את זה בראש. לא, בריקוד סופרים עד 8, לא עד 10. יש 8 ספירות בכל תיבה, וצריך כאילו לדעת את הספירות. התנורות על איזה ספירות הן. אפשר כאילו להמציא. 5, 6, 7, go. 2, 3, 4, 5. מה השאיפות שלכם? השאיפה הכי רחוקה. מה שאני יודע, שאני אפתח, אני מקום, סטודיו ענק כזה. גם אפשר ללמוד כל מיני, אתה יודע, סגנונות, ריקודים וכל מיני דברים. וגם שיהיה כל מיני סדנאות, דברים שקשורים על נפש או על החיים. וזה להתפרנס רק מזה. אני כאילו פחות בעניין של הכסף, יותר הקטע של לעשות טורים בעולם. עם מי את רוצה להופיע? ביונסה. ביונסה. אני צריך לרקוד בקיצור. זה יגרום לי לאהוב את עצמי? כן. כן, חסר באמת אהבה עצמית פה. אתה רוקד בהקלטה כאילו? תוך כדי אתה יודע שאני מקליט, אני כבר יודע את כל הצלילים, ביטים, כשאני בונה את הכוריאוגרפיה. נבנה לך ריקוד בראש כבר. כן, אם אני עושה שיר וזה לא... אפילו אם זה שיר רגוע, ואין משהו שם שלא... צריך לזוז כאילו כדי. לא. יש פה שיטה בבית ספר, שיטה של תיאטרון מחול. ארדקור, להביע רגש ככה? להביע תחושה. בעזרת הפנים, הגוף, תנועה. אתה עושה תנועה חזקה, זה יוצא לך תנועה כאילו, פרצוף כאילו כועס. או תנועה סקסית, אז יוצא לך פרצוף, אתה יודע, שהוא... את, איך היית מביעה עכשיו? נקראה לי הפיתה. מדויק. ככה גם אני הייתי מגיב. אוף, מתי כבר נכנסת שבת? נכנסת לבשקיעה. עשית צאת שבת, אבל תודה. אז ככה, אנחנו הולכים לעשות חימום, שאתה בעצם, הרעיון, קוראים לזה פולו מי, הם הולכים לעקוב אחריי. אתה תנסה לעקוב פשוט. אוקיי. מה אני עושה פה? את זה הצלחתי, את זה הצלחתי. בלי מוזיקה. בלי מוזיקה, בדממה. אוקיי, שיינה, אחלה תלמידים יש לך. טוב, בוא נעשה טיק.
מלך, האם יש שיר שאתה מאוד אוהב? אני רוצה שרגע כולנו נעתיק את התנועה שמלך עשה. אז עשינו את המלך צ'אלנג' עם שיינה. זה הולך ככה. אחד, שתיים, ארבע. לכיפה. תספר לי את זה. מעולה. המצאנו פה ריקוד, חברים. קוראים לזה המלך צ'אלנג'. תאגרו אותנו, פרסמו אותנו, זה אולי נזכה לך את תהילה. אולי מלך יפרסם אתכם באינסטגרם. די-ג'יי, תן לי את זה. I am the king. Oh boy, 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 boy. Woo! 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 Dig it. Woo! אתה אוכל עכשיו. היה מגניב. הכרתי את האנשים, הבנתי את השפה, ואפילו המצאתי את המוב שלי. את המוב שלי. יש לי את המוב שלי. יש לי את המוב. את הפרק של השירה אנחנו נשמור ל... אוקיי. אבל יש לי את המוב שלי. יש לי את המוב שלי. אני אוהב את המילה מוב, אתם רואים שאני אוהב את המוב, אוהב את... אני חושב שמצינו את הקטע של...